למשל אומנים או סופרים שאחרי שהם מתו רק הם פתאום קיבלו תהילה, כי פתאום יש לזה ערך ל... לא, זה משהו אחר, זה בית אחר של העניין. זה היה אותו בית. מבין, אבל אני חושב שזה בית אחר. אל תעבור לנושא אחר בקיצור. לא, אבל זה הנושא, זה הנושא. כאילו יש איזה מחויב ש... אם מביאים לי איזה ציטוט ממישהו שמת, כאילו יש לי איזה יותר משקל ממישהו שחי. אני אומר, מה הקטע? כאילו עבור מי יש לזה משקל עבורך? לא, כאילו משתמשים בזה כדי להוכיח לי, הנה, אפילו זה אמר את זה. יש פה כמה היבטים. היבט ראשון, שאמרת אותו, למה... זה כאילו מקובל שלא מעבירים ביקורת על אנשים שמתים. כאילו אם הוא מת, אל תגיד דברים רעים. כמו נגיד אריאל שרון, לפני שהוא מת, ביקורת. איך שהוא מת, טוב, תקשיב, הוא היה לוחם וזה, כגיבור ישראל, כל מיני כאלה. מה עם כל הפשעים שהוא עשה? זה הוא לא עשה, זה אסור לדבר על זה. זה תופעה אחת. תופעה שנייה, למה יש אנשים שמתפרסמים רק אחרי מותם? תופעה שלישית, למה אנשים חושבים שכאילו אם אתה מצטט מישהו מת, זה יותר בעל ערך? מה נתחיל? אתה רוצה לי תופעה רביעית, חמישית, שישית? לא, זה יפה. אוקיי, זה יפה. בוא נתחיל. עקרון 1 ו-3, זה המיין שעניין אותי. אז מה אתה רוצה? נתחיל מאחד? כן. אוקיי. אז מה השאלה מההתחלה? למה? כאילו שופטים לכף זכות. יותר פשוט בשבילך, תקשיב, בשבילך, במקום להגיד למה אנשים, תגיד למה יש נקודת מבט כזאת? כי נקודת מבט, הסיכוי שאין נקודת מבט הוא קטן. להגיד למה אנשים זה מכליל. השאלה תוכל להיות אותו שאלה, באותו מידה. עכשיו, מה האמת? האם באמת, אם הוא היה שואל, קודם כל הבנתם שהוא יוכל לשאול אותו שאלה גם למה יש נקודת מבט כזאת? יפה, אז מה האמת? אז למה זה יכול להגיד? כי יש נקודת מבט. מה ההיגיון שלה? מה ההיגיון בזה? לא, זה שאלה אחרת כבר. מה ההיגיון של נקודת מבט? אתה יכול לשאול מה המהות של נקודת מבט הזאת. אוקיי, אבל מה האמת? אם באמת... הרי איפה יש יותר סיכוי שאתה תטעה? כשאתה תגיד למה יש נקודת מבט כזאת, או למה אנשים ככה? מה יש יותר סיכוי שתטעה? למה אנשים? נכון. עכשיו, אז אם יש יותר סיכוי שתטעה ככה, כשתשאל למה אנשים, ומישהו יגיד לך לא נכון, זה לא כל האנשים, אז תתחילו לריב אם זה כל האנשים או לא כל האנשים, אז לכאורה, אז למה שאלת את השאלה ככה? גם לזה יש היגיון. גם למה שאלת את השאלה ככה, ולא לכאורה בצורה יותר הגיונית, הרי אם אתה נגיד יושב עם אנשים מסוימים, ונגיד אתה תשאל השאלה, למה אנשים ככה וככה? יכול להיות שאתה תגיע למצב שבכלל יתחילו להתווכח איתך, למה אתה אומר שאנשים ככה, אנשים לא ככה, אתה לא מכיר את ההוא, לא כזה, אתה לא יודע, בכלל לא תגיע לתשובה. אז לכאורה, אז זה היה יותר הגיוני לשאול, למה, מה ההיגיון של נקודת המבט שאומרת ש, נכון? אז למה שאלת את זה, למה אנשים ולא מה ההיגיון של נקודת המבט? כאילו רציתי להגיד תוך המשפט שזו תופעה שאני פוגש מאנשים על בסיס יומי. ולמה רצית להגיד את זה? אתה מנסה להבין את התופעה, נכון? כי יש לי איזה קונפליקט מולם, מול האנשים האלה. אז אתה כאילו רצית במקביל תוך כדי השאלה לשתף שגם יש לך קונפליקט מולם? כן, כאילו מה הבעיה שלהם כזה? אוקיי, עכשיו בוא נניח שאתה רוצה, אז הבנו, הוא טוען בחוויה הסובייקטיבית שלו, שהסיבה שהוא אמר למה אנשים ככה וככה, זה בגלל שהוא כאילו רצה לדרך להגיד, אתה יודע, כאילו, הוא גם מציק לי שיש אנשים שהם ככה וככה. משהו מעין זה? נגיד, לא בטוח. אוקיי, עכשיו יש עוד היבט מסוים, כי איפה השאלה יותר חזקה? למה אנשים ככה או למה יש נקודת מבט כזאת? השאלה יותר חזקה כששואלים למה אנשים הם ככה, כי להגיד למה אנשים ככה זה בעצם לקחת תופעה. הרי מה מהות השאלה? מהות השאלה זה למה אנשים מתנהגים בצורה מסוימת שנראית לא הגיונית. עכשיו, השאלה תהיה יותר קשה אם אתה תגיד שכולם ככה. זה כאילו כמו לשאול למה יש תופעה לא הגיונית ב-100% מהמקרים, זה שאלה יותר קשה מאשר למה לפעמים יש תופעה לא הגיונית. זאת אומרת שאם אתה רוצה לשאול שאלה קשה ליצור דרמה, אז תגיד למה אנשים הם ככה. אתה מבין? אבל זה גם כן חלק מהסיבה, כי זה כאילו נשמע שאלה יותר חזקה. תגיד למה יש נקודת מבט כזאת, כאילו, טוב, לא יודע. אבל לא, אבל למה אנשים ככה? כן, זה כולם, צריך להבין את זה. זה היתרון שיש בלשאול את השאלה בצורה של ההכללה. לקחת תופעה לא הגיונית, נגיד, משאול למה אנשים ככה, אז אתה כאילו גורם לשאלה להישמע יותר חזקה. לא אי אפשר להתעלם ממך. אוקיי? סוג של. עכשיו בוא נתקדם. אפשר להגיד הערה על זה? כן. אבל כל השאלה, אני מבין שכל השאלה, ממנו שכל השאלה התחילה, ייקח שורה הצפה באנשים, אבל אם מלא לא היה צופה באנשים,
גם לא הייתה לו שאלה, למה יש ראייה כזאת. אבל מה האמת, אבל מה האמת? שהוא התחיל לשאול את השאלה, הוא אמר, למה האנשים הם, הוא לא אמר למה האנשים שפגשתי הם, נכון? מה האמת? שאם באמת זה היה מציק לו רק האנשים שהוא פגש, הוא אמר, למה האנשים שפגשתי הם ככה? למה הוא צריך להקצין את זה יותר? למה לדבר על אנשים באופן כללי? אבל כשאתה שואל... זה כמות, זה לא היה בן אדם אחד. צפה עדיין, הוא יכול להגיד למה האנשים שפגשתי הם כאלה, למה הוא צריך להגיד למה האנשים הם כאלה? אני אומר לך, שאם אתה עומד על במה ואתה כאילו רוצה לשאול שאלה יותר שתשמע יותר חכמה, אתה רוצה כאילו ליצור דרמה אצל השומעים, למה האנשים ככה וככה? אז כאילו, איזה פלא גדול. מי החליט? האנשים שאתה מכיר, אתה גם לא מכיר את כולם בכלל, מה אתה מדבר על אנשים? עכשיו, למה אתה כזה? מה אכפת לי מאחרים? אתה בטוח שהם כאלה, אולי הם עובדים עליך, הם בכלל לא חושבים את זה. לא התכוונתי ביחס לנקודת מבט. למה יש נקודת מבט כזאת? מה ההיגיון של נקודת מבט כזאת? השאלה מה הייתה מטרת השאלה? השאלה מה הייתה מטרת השאלה מלכתחילה? זהו, האם להבין את ההיגיון של המופשט של התפיסה או להבין את ההתנהגות של בני אדם? אם זה להבין את ההתנהגות של בני אדם, זה ביחס לבני אדם, לא... לא, אבל זה אותו דבר. לא, אבל אותו דבר. לא, אני יכול לשאול מה ההיגיון של בני אדם שמתנהגים בצורה מסוימת? בסדר, זה הכוונה, אבל הוא לא שאל את זה, הוא שאל למה האנשים באופן כללי. אז כאן היו שתי נקודות מבט, אולי יש עוד כאן היו שתי נקודות מבט. נקודת מבט ראשונה, אתה ששאלת למה האנשים, אתה רצית כאילו לשתף, כאילו להביע תוך כדי זה שכאילו יש לך איזה גם קונפליקט עם אנשים בהקשר הזה. ודבר שני, כי השאלה נשמעת ככה הרבה יותר חכמה. אוקיי, זה כמו למה תמיד אתה עושה משהו, זה תלונה יותר חזקה מאשר למה לפעמים אתה עושה משהו. מה הייתה הראשונה? יש, למה, נגיד שמישהו מתלונן, נגיד שאתה רוצה להתלונן על מישהו, אז אם אתה תגיד לו למה אתה תמיד עושה ככה וככה, או שאתה תגיד לו למה לפעמים אתה עושה ככה וככה, עכשיו איזה תלונה תשמע יותר חזקה, למה תמיד אתה עושה, אבל איזה תלונה יש סיכוי יותר גדול שהוא תחיל לריב איתך בלי לענות למה ששאלת, אם תגיד לו למה תמיד, איך זה לא תמיד, למה אתה אומר שזה תמיד, ואז במקום לענות לך למה ששאלת, הוא יתווכח לך אם זה תמיד או לא תמיד. לכן אם אתה רוצה תשובה, אז תשאל אותו למה לפעמים ככה וככה. אם אתה רוצה תשובה לשאלה, אז תשאל למה לפעמים זה ככה וככה, ואז אי אפשר להגיד לך תקשיב, אבל זה לא תמיד, אבל לא אמרתי זה תמיד, אמרתי זה לפעמים. או למה יש מקרים שבטעות אתה עושה משהו מסוים? הנה, בטעות, אין מה, זה בטעות, תסביר לי מה הסיבה, למה יש מקרים? זה בטעות, זה לא בכוונה. לא, מה זה היגיון יש, אבל אתה לא משוגע לכאן, מה, אתה המערכת הקראית, יש איזה היגיון. בוא נתקדם, אוקיי? עכשיו, מה ההיגיון של בן אדם שאחרי שמישהו מת, להתחיל לדבר על הדברים טובים. נגיד לדוגמה, אריאל שרון, מה ההיגיון שאחרי שהוא מת, פתאום כולם מדברים על הדברים טובים. בדרך כלל זה לא מחויב, כי ראיתי לך שש דמויות שאחרי שהם מתים, אומרים עליהם רק דברים רעים, נגיד. גם אריאל שרון גם דיברו על חלק מהאנשים... באופן יחסי, נכון, אבל באופן יחסי. למשל, על מי אומרים דברים רעים? כל אחד שמת. המן הרשע, כל פעם שאומרים את השם שלו עושים בום, נכון? נכון או לא נכון? עובדתית זה נכון? אתה יודע על מה אני מדבר, אתה מכיר את התופעה הזאת? לא כל כך. אתה לא מכיר את התופעה של מגילת אסתר? כן, אבל זה כאילו... גם אני מכיר אותו בחיבה, ככה נראה. מי זה אלה? אבל המן הרשע? המן הרשע, כן. בחיבה? כאילו דמות מצוירת, כמו הזאב הרשע, כאילו מספרים את זה גם בקטע כזה, כאילו זה... אם זה לא סבתא שלך, אז ברור שזה דמות חמודה. אבל אם זה סבתא שלך, זה דמות רעה. זה סרט שנקרא כיפה אדומה, הסיפור האמיתי, ששם הזאב שרצה לטרוף את כיפה אדומה, הוא בכלל היה דמות נחמדה לגמרי, הוא בכלל היה חוקר פשעים, שהוא רצה לפענח איזה פשע, משהו כזה. אבל בסיפור המקורי הוא היה דמות רעה. אפילו הרגילו אותך, אל תדבר עם אנשים זרים, כמו בסיפור כיפה אדומה. אוקיי, אז מה האמת? מה אנחנו יודעים על בני אדם? כשמה הם רוצים? טוב, מי יודע מה התשובה? קשר. למה אנשים שמתים? מה האינטרס של, מה האינטרס של אותם אנשים בטלוויזיה שכל מי שהתחיל להעביר ביקורת על אריאל שרון ירדו עליו אחרי שהוא מת? זה כאילו כבוד אחרון אולי? אבל למה לתת לו כבוד אחרון? למה לא תריקה אחרונה? ולכתחילה מי החליט, תגיד, יש לי פעם אחרונה לירוק עליו, ואז בוא נצל את השבוע הזה לירוק עליו וזהו. מי החליט שצריך לתת לו כבוד? נו, מה התשובה? שעשו להם טוב, אותו דבר. שמה? שעשו להם גם בסוף טוב, אותו דבר. זה מה שאתה חושב? אולי. אתה רוצה להגיד שהשדרן בטלוויזיה כבר חשב על זה שאחרי שהוא ימות, מה ידברו עליו? יכול להיות, יכול להיות. גם יכול להיות. מה עוד?
מה אנחנו יודעים בוודאות? אנחנו בוודאות. איך הוא יראה בעיני אחרים? גם זה עושה לו. מה אכפת לך איך הם יראו בעיני אחרים? איך מישהו שמת, איך הוא יראה בעיני אחרים? לא, איך זה שאומר את זה יראה בעיני אחרים? איך השדרן, אם הוא אומר משהו, איך הוא יראה בעיני אחרים? אם הוא יגיד גם דברים רעים, אז הוא יראה איש אמת. אם הוא יגיד רק דברים טובים, אז הוא יראה איש שקר. הוא מחניף למישהו שכבר מת. מה זה יותר גרוע? טוב, יש אנשים שאוהבים את זה. אה? יש אנשים שאוהבים את זה. שאלה מה ההיגיון בזה? אנשים רוצים להרגיש טוב, נקודה, אוקיי? מה האמת? שזה לא נכון ב-100%, אבל בפורמלי זה נכון. אנשים רוצים להרגיש טוב. עכשיו, אנשים יעשו את כל מה שהם חושבים שיכול לעשות להם טוב. הסיבה שכשלדוגמה אריאל שרון מת, התחילו לדבר על הדברים טובים, היא בגלל שלדובר זה עושה יותר טוב מרע. לדובר? לזה שאומר את הדברים הטובים, זה עושה, לא זה עושה יותר טוב מרע. למה? אז תכף ניתן דוגמה, אבל בוא נבין את ההיגיון. אם בן אדם, נגיד, יודע שאריאל שרון עשה דברים רעים, אוקיי? גם דברים רעים בעיני חלק מהאנשים, והוא יגיד, לא נכון, אנחנו לא מסתכלים על הרע, מסתכלים רק על הטוב, אז זה עושה לו רע, בתוך תוכו זה עושה לו רע, כי הוא יודע שהוא משקר, אוקיי? אבל מצד שני... אבל יש אנשים שאוהבים להדחיק, אתה יודע. כן, אבל אני בא להגיד שכשאתה מדחיק, ומישהו שמת, אתה אומר עליו רע דברים טובים, זה עושה לך גם רע. כי בתוך תוכך... אתה רוצה להדחיק את אוהב אותו, אתה רוצה רק להזכיר את הדברים הטובים. כן, אבל למה שאתה תרצה לאהוב אותו, נגיד? מה הסיבה? הרי יש אנשים כאלה. אז תסתכל, בגדול, בן אדם עושה את החישוב שלו. מה אני מעדיף? אני מעדיף להישאר עם זיכרון טוב ועם זיכרון רע. זה השאלה. נגיד שאתה נפרד ממישהי, נניח, אז תלוי אם אתה רוצה לזכור אותה או לא. אם אתה רוצה לזכור אותה, רק מחשבות טובות. אתה רוצה לשכוח אותה, רק מחשבות רעות. ככה זה עובד. נגיד שנפרדים מאקס, נניח, אז אם לא רוצים להתגעגע, אז כל הדברים הטובים זורקים, רק את הדברים הרעים שומרים, וכל פעם רע, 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 כדי שלא תרצה לזכור. אמרת אותי, אם אתה רוצה לזכור מסיבה כזו או אחרת, אתה זוכר את הדברים הטובים. זה כאילו סוג שכאילו בינם בודק מה הוא חושב. עכשיו, לכל מדבר יש עלות, כי לשקר יש לזה מחיר. המוח אומר, אתה משקר, אתה משקר, זה לא נכון, זה לא נכון, אוקיי? ומצד שני, בינם עושה את החישוב, מה הוא חושב שעשה לו יותר טוב. והם עשו את החשבון שעדיף להם לחשוב שראש הממשלה שלהם היה בן אדם טוב. למה? כי היה יש להם דמות להריץ, כאז הם יכולים להתרפק בנוסטלגיה על דברים טובים שקרו למרות שקרה גם אחרת, כאז הם יכולים בעוד כמה שנים להגיד פעם היה ראש ממשלה מאוד טוב, למרות שזה לא היה רק ככה. זה הם דואגים לאינטרס של עצמם, כאילו אנשים נגיד בהלוויה מתחילים להגיד דברים טובים, כי יותר נוח להם לחיות עם זיכרון טוב, זה כל הסיפור. אם אנשים היה להם טוב להגיד שיש פה פיל, הם היו אומרים שיש פה פיל. היו משקרים, אומרים שיש פה פיל, והיו משכנעים אחד לשני שיש פה פיל, עד שהם רואים פיל ובורחים ממנו. אם הם חושבים שזה יעשה להם טוב, ככה זה עובד. נראה לי שאולי יש עוד סיבה שפתאום עולה לי. תגיד עוד סיבה. עכשיו, במהות זה יהיה אותו דבר. במהות בסוף זה יהיה אותו דבר. אמרתי בסוף, במהות בסוף. גם במהות וגם בסוף. אז כאילו, מה הסיכוי שזה לא יהיה נכון, אוקיי? כל דבר במהות בסוף זה אותו דבר, אבל תסתכל משהו אחר, תראה. כי מה שאתה יכול להגיד שונה ממה שאני אמרתי, יש הרי שתי אפשרות, או שהם בוחרים להגיד את זה כדי שזה יעשה להם טוב, או שהם פשוט חושבים שזה ככה. זה הרי שתי האלטרנטיבות, נכון? אני הבאתי טענה, אני אמרתי, אתה יודע למה? זה עושה להם טוב, לכן הם אומרים את זה. עכשיו, עכשיו אם אתה אומר שיש עוד משהו, זאת אומרת שאתה יכול להגיד, תקשיב, לא בוחרים את זה כדי שזה יעשה להם טוב, הם פשוט רואים את זה ככה, נכון? זה השונה. אבל אם אני אשאל אותך, ולמה הם רואים את זה ככה, אז אנחנו בסוף נגיע לזה שהם רוצים לראות את זה ככה. מהאמת שהם רוצים לראות את זה ככה, אז בסוף הגענו לאותו דבר. אה, בתוך זה ככה, הם רואים את זה ככה, כי הם רוצים לראות את זה. יש שתי אלטרנטיבות. או שאנשים פועלים מתוך מה שעושה להם טוב, או שאנשים פועלים מתוך מה שהם חושבים שזה האמת. כאילו, בסופו של דבר, מה שאתה רוצה זה להרגיש טוב באמת, אוקיי? ולכן מה שמנחה אותך זה גם הטוב וגם האמת. אז בסופו של דבר, מה מנחה אותך? מה שחשבת שזה האמת, או מה שחשבת שזה טוב? בסופו של דבר, זה אותו דבר, אבל. בסופו של דבר אתה תגיע לאותו נקודה. אם בסוף תגיע לזה שיש בחירה חופשית, אז כולם פועלים בשביל שלהם טוב, אם אין בחירה חופשית בגלל מה שיש, בגלל מה שהם באמת רואים, זה לא בבחירתם. מהצד שאין בחירה חופשית, בן אדם מחויב לפעול לפי מה שהוא חושב שזה האמת. מהצד שיש בחירה חופשית, בן אדם פועל לפי מה שהוא חושב שזה טוב, גם אם זה לא האמת. ובסוף הגענו לאותו נקודה. אתה מנת את זה? כן. מה הבאת? איך שלא נסתכל על זה, הם עושים את זה כדי שיהיה להם טוב. הם עושים את מה שהם חושבים שיגרום להם להרגיש טוב. וזהו. אפשר לשאול, ולמה חושבים שזה יגרום להם להרגיש טוב? בגלל שחושבים שזה באמת צריך להיות ככה, נגיד. בסוף עוד פעם, כי זה הגענו למצב של אמת. זאת
טוב, אז הנקודה הזאת הבנו אותה, רוצה להביא עוד היבט, עוד זווית? כן, יכול, נראה לי שהוא מאוד קרוב, אבל אני חושב שזה העניין של היתרונות והחסרונות, אולי כשהוא מת, פתאום זה יתהפך להם, והם פתאום מסתכל על מה שהם מפסידים, על היתרונות שהם מפסידים, ולפני זה יכול להיות שהם ראו את החסרונות. אבל למה, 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 למה זה ככה? זה מה שאתה אומר, עכשיו זה תשובה לשאלה אחרת, זה תשובה לשאלה, למה לפעמים אחרי שבן אדם מת, רק אז מעריכים אותו? כי רק אז אתה קולט שהוא חסר לך. נגיד, אתה תאריך שיש לך יד, כשלא תהיה לך יד. אז אני אגיד, מה, עד עכשיו יכולתי לעשות את זה, עכשיו אני לא יכול לעשות, וואו, איך אני מעריך פעם שהייתה לי יד, נגיד לדוגמה, כן? יפה, אז פתאום איזה אומן מת, אומרים, מה, לא נשמע את השירים שלו? כמה הוא מוכשר ומוצלח היה. ואז כל השבוע שם עם שירים שלו. אוקיי? ואז שוכחים אותו. למרות שהוא היה מוצלח ומוכשר, שכחו אותו. כי הוא עדיין לא מחויב. יתרון יתרון, אבל לא מחויב. אוקיי, זה היבט אחר, אבל מההיבט הזה, עדיין, למה כשהוא חי, רואים יותר חסרונות? כי הם משקרים, הם כאילו לא רואים... מה האינטרס שלהם לשקר? זה עושה להם להרגיש טוב ממקום אחר. אתה תחשוב בהיגיון, מה מרגיש... קודם כל, נגיד, נתתי את הדוגמה עם אקס, נגיד, אם רוצים לחזור, אומרים לך תחשוב על היתרונות, רוצים להיפרד, אומרים לך תחשוב על החסרונות, אוקיי? בוא נגיד, אבל תחשוב נגיד על שדרן בטלוויזיה, מה הוא מעדיף? הוא מעדיף לחשוב שהוא חלק מהדימוי העצמי שלו הוא שהוא בעל ערך בזכות זה שהוא שדרן בטלוויזיה. הוא לא סתם שדרן בטלוויזיה, הוא שדרן בטלוויזיה של מדינת ישראל. מדינת ישראל זה לא איזה מדינה מושחתת, זה מדינה שבראשה עמד ראש ממשלה מאוד טוב ומוצלח בשם אריאל שרון. כאילו הכל בסוף הכל מתחבר אחד לשני. כי אם נגיד הוא יגיד ראש הממשלה המושחת, אז זה ראש הממשלה מושחת, ממילא זה מוריד את הערך של המדינה, ממילא זה מוריד את הערך של, של, של הגוף התקשורתי שבו עובד, ממילא זה מוריד את הערך שלו. למה? למה זה מוריד את הערך של הגוף התקשורתי? אם הגוף התקשורתי אומר את האמת, אז נמצא חן בעיני אנשים. בעיניך, ורוב, ושדרן כזה כנראה שהוא גם מגיע את האמת, שהיה חסרונות. אבל אני רק נתתי איזה זווית יכולה להיות, נגיד שהוא, שנגיד... רוצה ליצור רושם כאילו. נגיד שהוא קם בבוקר ואומר עצמו, אני אשאח לערוץ זה וזה, שזה חלק מעם ישראל, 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 מדינת ישראל, עם ישראל, תרבות ישראל, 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 למען ישראל, שלום ישראל, ביטחון ישראל, ישראל, הערוץ הישראלי, כל הישראל הזה, אז אתה כאילו צריך לשמור על הקונצנזוס, כאילו לא, לא, זה כאילו קודש, כאילו זיכרון הראש הממשלה זה דבר קדוש. כן, אני באתי לתת דוגמה, אני לא אמרתי שזה מחויב, אני לא אמרתי שמה שאומר עכשיו זה לא מחויב, נתתי דוגמה איך הערך העצמי של השדרן יכול להשפיע על מה הוא יגיד על ראש הממשלה. כי עדיף לא לחשוב שראש הממשלה שלו זה בן אדם ישר וזה, ושהחסרונות זה רק היה בטעות. מה עדיף לא לחשוב? שהוא חי מתחת בשלטון של ראש הממשלה לא בסדר? מה עדיף לא לחשוב? כן, כי אז הוא יכול לתקן את זה. זה אתה חושב. אני תקשיב, עוד פעם, מה שאני אומר, למרות שאני מציג את זה בצורה של מחויב, אני לא חושב שזה מחויב. אני רק אומר שאפילו היבט כזה יכול להשפיע על בסופו של דבר, אם יעביר ביקורת ראש הממשלה או לא. כי אני אומר לך כאילו תחושה שהכל בסדר במדינה. יש לנו על מי לסמוך, וכאילו אנחנו לא סתם, אנחנו כאילו... יש לנו שורשים טובים. יש לנו שורשים טובים, הכל בסדר, בואו לא נראה את הבעיות, משהו מעין זה. עכשיו, מה היה ההיבט השלישי שהבאנו פה? של הציטוט, מצטט מישהו שמת. עכשיו מה האמת? שאם עשו יחסי ציבור טובים למישהו אחרי שהוא מת, אז במילה הנגזרת של זה אומרת, כאילו אם היו רואים אחרי המוות של הבן אדם את היתרונות והחסרונות בדיוק כמו בחיים שלו, אז זה לא משנה אם הוא חי או מת, מה משנה אם הוא חי או מת. אבל מאחר שבדרך כלל אחרי שהבן אדם מת רואים את היתרונות, אז במילה כאילו אחד שהוא מת הוא כבר כאילו מישהו שיש לו יתרונות, אין לו חסרונות. נגיד איינשטיין, נגיד לדוגמה, נגיד שהוא חי, היו אנשים שאמרו לו שהוא לא צודק בדברים מסוימים. לכן לצטט אותו, כאילו מה אתה מצטט אותו, הוא גם מטומטם באיזה דברים. אחרי שהוא מת, אז הנציחו אותו כמישהו חכם. עכשיו אם הוא חכם, אז אם איינשטיין אמר, אז כנראה שזה חכם. אבל מה האמת? שגם איינשטיין היה לו יתרונות וחסרונות בדיוק כמו כל בן אדם אחר. אבל בזיכרון יצרב שהוא טוב, ואם הוא טוב, אז כאילו... אבל אם אתה נצמד לאמת, אז זה לא משנה לך מי אמר מה אמר, אתה בודק מה האמת. זה ברור, בכלל. אבל מה אם מישהו מצטט לי משהו? למי זה ברור לך? זה ברור סתם, אוקיי. מישהו מצטט לי משהו, אומר...